עכשיו ישבו אצלי במשרד, בקבלת קהל. סיפרה לי איזו אישה. הבת של אח שלה, בילדה בת 14, הולכת לעשות שינוי מין. מה לעשות, הרב? ילדה בת 14. והיא עוד לא עשתה את זה, והיא בוכה עם מישהו מדבר איתה היום בלשון נקבה. צריך להגיד לה, אתה רוצה? זאת אומרת, אמרתי לה בטעות, את, היא בכתה, הייתי צריך שעה לדובב אותה, צריכה לדובב אותה מזה שירד לה דם כבר מהעיניים. איך אמרתי לה, את? תגידי לי, אתה. אתה רוצה? אתה רואה בחורה עם קוקו, אתה רוצה? אתה רוצה בוקס? אז עזוי. אבל היא מסכנה. ילדה מסכנה. היא רצתה להתאבד, היא אמרה לי. אמרתי, גם לא תספרת את זה, הייתי יודע את זה. היא רצתה להתאבד. אז מה היא חושבת? מה היא חושבת? היא לא תתאבד, אז היא תברח. מה הבריחה? אני אהיה בן. מה אתה חושב שתהי בן, אז לא תקחי את עצמך איתך? כאילו, מה פתאום תהי מישהו אחר? שלום. סליחה, שושי, מהיום אני שלמה. אל דברי איתי יותר, שמעת? מה העניין עם שלמה? הכל טוב, אח שלי. איך? שור, שוליים, כיף, כפליים, נעליים, הכל בסדר עם שלמה. זה מה שייתן לך חיים, בלבולי מוח. זה לא זה. אמרתי לה, אתה יודע מה חסר לה? אני אגיד לך מה חסר לילדה הזאת. חסר לה חום ואהבה. היא לא קיבלה את זה בבית, היא מנסה למשוך תשומת לב. היא ניסתה להתאבד, אמרתי להם, והיא סיפרה לכם את זה. למה היא מספרת את זה? אתם מכירים את זה? מישהו מספר לך, תפוס אותי, תפוס אותי, אני הולך להרביץ לו. מה, למה אומר לך תפוס אותי? הוא לא יכול להרביץ לו. תפוס אותי, מה תפוס אותי? גם מי, מה היא מספרת? היא לכי תעשי, מה את מדברת? היא רוצה שאתה תגיד לה לא לעשות, אבל מה היא רוצה? למה? מה קרה לה? היא רוצה שיעטפו אותה, היא לא קיבלה חום ואומרת, כן, היא לא קיבלה חום ואהבה מההורים שלה, אם שלה חולה, אבא שלה עובד. אמרתי, עכשיו הבנתי את כל הסיפור. אמרתי, אל תדברו איתה על זה בכלל, אתם רוצים להצליח, אל תדברו איתה על זה בכלל. קחו אותה, תעטפו אותה בחום ואהבה, בלי סוף, תראו שהיא תרד מהסיפור הזה. היא תדבר איתה כלום. ומה לגבי לקרוא לה בשם של אתה? אמרתי, תגיד אלה אתה, מה שלומך, איך אתה מרגיש, אתה רוצה להניח תפילין, אתה רוצה לגדל שפה, מה שאתה רוצה, מה שהיא רוצה. הכל, תהיו איתה ביחד באותו סירה, אין שום בעיה. אני רוצה לספר לכם סיפור של רבי נחמן מברסלב, עליו השלום שמו סיפור, שזה דומה לסיפור הזה, למציאות הזאת, וזה ייתן לנו תמונה באמת. אנחנו לא צריכים למהר לשום מקום, אנחנו ממהרים. לא, בואו נוציא אותה מזה עכשיו, זה לא נכון, זה ייצור אנטי. אתן לכם דוגמה. יש סיפור האינדיג, שמעתם פעם על סיפור האינדיג? רבי נחמן מברסלב עליו שלום מספר שהיה פעם איזה בן מלך אחד שהשתגע. הוא החליט שהוא נהיה קוקוריקו. אתם יודעים מה זה קוקוריקו? הוא נהיה תרנגול הודו. שלום, תרנגול הודו. אתם מכירים אותם? תרנגול הודו זה גדולים. אתה אומר להם, מתי פורים? הם עושים לך בורי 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 בורי. אז תרנגולי הודו הם גדולים. אז הוא המשוגע הזה החליט שהוא תרנגול הודו, בן של מלך. הוא עושה ככה, נכנס מתחת לשולחן. הוא לא יושב על השולחן. מה נופל מהשולחן? הוא אוכל. מלקט. אבא שלו אומר לו, בוא, אני תרנגול הודו, אל תדברו איתי. מה עושים? כלום. זורקים לו אוכל מתחת, פדיחות, אבל אין מה לעשות, הבן אדם משתגע. המלך מחפש מישהו שיעזור לו. כלום, באו רופאים, באו פסיכולוגים, פסיכיאטרים. הם לכו מפה, אני תרנגול, מה אתם משגעים את המוח? קיצור, אני אזדרז עם הסיפור הזה קצת, הוא סיפור די ארוך. המלך רואה שאין לו מה לעשות, הוא מפיץ שמועה שמי שיבוא ירפא את הבן שלו יקבל מה שהוא רוצה. בא אחד אומר, אדוני המלך, אני מוכן לרפא את הבן שלך בתנאי אין שאלות, אתם לא שואלים עליי כלום, אל תקשו עליי קושיות, מה שאני עושה לא לדבר, מה שאתה רוצה תעשה. המלך רואה, יאללה בכתי, כמו שאמר אחי שמלך גד עשר משוגעים, אני היה משוגע אחד, אני היה שתי משוגעים. הוא בא, התכופף תחת השולחן, עושה לו, קוקוריקו! המלך אמר, רואה עליי, עוד תרנגול אחד בבית. אבל הוא אמר לי, שתוק. בא אליו, עושה לו, קוקוריקו! הוא עושה לו, קוקוריקו! מאיפה אתה? הוא אומר לו, אני תרנגול הודו. הוא אומר לו, אני תרנגול הודו. איפה אתה נהיית תרנגול הודו? הוא אומר לו, שתוק, אני הייתי פה לפניך. הוא אומר, מה פתאום? לפני שאתה היית פה, אני כבר הייתי פה. מה פתאום? כן, פתאום. אתה יודע מה, עזוב, בוא נראה, בוא נהיה חברים. מה אתה, כיף לך להיות לבד? בוא נהיה ביחד. וואלה, יצא טובה, קוקוריקו, קוקוריקו. עכשיו הוא שומע שם, מסכן, יאללה, חור בראש, זה צועק קוקוריקו מפה, זה משם, הלאה, ואיך אני יוצא משוגע. קיצר, זורקים להם אוכל, הם אוכלים ביחד, הוא נותן לו, הוא נותן לו. עובר יומיים שלוש, הוא מתנהג כמו תרנגול בדיוק, כמו אחרי יומיים שלוש, הוא אומר לו, תגיד לי, מה, אנחנו מטומטמים? למה, מי אמר תרנגול, עוד הוא חייב להיות מתחת לשולחן? תגיד לי, אולי תרנגול יכול גם לשבת על כיסא?
מה אתה אומר? הוא אומר, כן. בוא נשב על כיסא. שבים על כיסא, אבא שלו נגנל. קוקוריקו, תביאו אוכל. אחרי כמה ימים, לא, תגיד, מי אמר שאתה נגול עוד, הוא חייב לאכול דווקא ככה. אולי נאכל מתוך צלעד, מה אתה אומר? נהיה תרנגול מטורבן. אמרו, וואלה, אתה צודק, בוא ננסה. בקיצור, רבותיי, כל יום הוא הוסיף לו משהו, עד שההוא נהיה רגיל לחלוטין. הוא אומר לו, אל תשכח בחיים שלכם את הנגולים, אה? אל תשכח. בקיצור, הוא נשאר רגיל, אבל כל החיים חושב שהוא תרנגול, אבל תנהג רגיל. אומר, ככה הצלחתי. המלך אמר, וואלה, עדיין כמוך. אמרו לו, עכשיו צריך לשלם לתרנגול. לקח חבילה והלך. אבל אתה, יש כאלה אנשים, צריך להתנהג איתם כמוהו. תהיה כמוהו. תן לו להרגיש משהו. אתה, אתה, הכל בסדר. לאט לאט. אמרתי פעם, מה הבעיה? אני חילוני. תהיה חילוני. מה יש? איסור מדאורייתא, יש תורה של חילונים. אסור לחילוני להניח תפילין. בוא נהיה חילונים, מניח תפילין. מה אתה אומר? זה במודה עכשיו. מודה! וואלה, יש לך תפילין של נייק? כן, יש לך תפילין של נייק עם ויח שלי. קח תפילין. אחר כך, מה דעתך? מה, חילוני שומר שבת. מה, יש בזה בעיה? לא! זה עכשיו במודה, מודה, מודה. מה אתה אומר? חילוני לומד תורה. מה, כמו שלומדים על גברה. עכשיו, חילוני לומד... בקיצור, חילוני לומד תורה, חילוני צריך להתפלל שלוש תפילות ביום. רבותיי, אני חילוני לומד תורה, חילוני שומר תפילות ביום, חילוני שמשתדל לשמור שבת. כולנו חילונים. מה הבעיה? זה מה שעושה? אין בעיה. תקרא לעצמך חילוני, אבל תעשה מה שצריך. ככה יוצאים מהאינדיג. רבותיי, בואו נצא מהדמיונות של התרנגול הודו ונתחיל לחיות ולהיות בני אדם. נדע שלא הולכים כל דבר מול, נגד. שרו מהר מן הדרך, רבותיי, ידעו לכם, הנפילה הגדולה של האדם זה בגלל מהיר, בגלל הפזיזות, בגלל אי מחשבה. שאנחנו נחשוב יותר ונתבונן יותר על המעשים שלנו. ונלך צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל, אבל בהתמדה אנחנו נראה הצלחה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. זכה אותנו באמת ללכת בדרך הנכונה. נזכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן ואמן.